אנחנו הולכים למשל את מרוקו. הקשרים עם המלך המרוקאי התחילו בשנות ה-60. זה דבר קלאסי, ממדרגה ראשונה, שבו המוסד מילא תפקיד מרכזי. מרכזי. אני חושב שאני הישראלי הראשון שישב עם מלך מרוקו, ויצרתי את הקשר בין מרוקו לישראל. המרוקאים קיבלו ידיעות שנאסר חושב שצריכים להחליף את מלך מרוקו, שהוא מערבי מדי, ושנאסר מתכנן לחסל את מלך מרוקו. שאל את עצמו מלך מרוקו, מי יכול לעזור? אמרו היהודים, הישראלים. נפגשנו איתם, סיכמנו על סיכום פעולה, איך אנחנו מאבטחים את המלך.